צהובים מול אדומים. תל אביב מול ירושלים, מתחילים. כדור ראשון צהוב, מכבי תל אביב עכשיו עם אבנס להתקפה הראשונה. עליו כדור מהירה עכשיו בהפועל ירושלים, הכדור עובר הרבה עדיין, סגב עכשיו מוצא את האיש הפנוי מתחת לסעד, זהו בנט, אולי כדורסל יפה של ירושלים, שתיים, אדוואר. בנט יותר פיזי, דיברתי איתך בהתחלה על האתלטיות שלו, הוא יותר פיזי מננלי ששומר עליו, הוא הולך ונועל אותו, ואמרנו בפתיחה, אנטוני בנט. אדם אריאל עם קיל פטריק. עם השלשה שלו, וזה חלק בטוב. עוד 9-2, ירושלים. זה איך גבוהים שומרים על נמוכים אחרי חילוף. בנט מנסה מרחוק, ועולה ל-3. אם תחזיב, טס את המגרש בצד השני, אבל וורקמן שם מתאים כדי לקחת, קיל פטריק, למה התפרצת עם 3 אדומים וכדורסל, יפהפה של הפועל ירושלים בדקות האלו. ננלי, משיג את הנקודות, וגם אותי עדרה במעלה. כדור אחרון, אבנס לוקח אותו, 6 שניות, 5 שניות אחרונות. אבנס, מחפש שם את ריינולדס, שמניח את השתיים, וריינולדס חוגג כל צהל, באמת כמו גול. מכבי תל אביב, 16 נקודות, וכמעט 12 דקות של משחק. ושום דבר. וויליקין שומר בצורת, שלשה ראשונה של מכבי תל אביב הערב ב-5:00. אז מגיע לו, אם הוא קנה כמו ג'וזי ברטולומיאו עכשיו, אז זה לא יגיע. ויאניס, שמיש קודם את... זה גם המסר של אורן עמיאל השחקנים, הוא אומר, אתם חייבים להירגע, להיות יותר חכמים, לשחק אגרסיביים, לשרטט מהלך השלכם. תודה, הנה אובס וואן עכשיו, מתרומם, יש לו עבירה במהלך, וגם נקודות. ננלי. לרינוס! אפילו אותו מצוין, בעליוב הזה, זה רק 4 לירושלים. קיל פטריק, 3, 2, 1, קיל פטריק יורה וקונה את השלשה הזו. וואו, ודופק ריקוד יחד עם וורקמן. ואדם אריאל, מכבי תל אביב, הנה המפורטת שלה, דרך ננלי, שמסיים עם 2, איתו בחמישייה, גם ריינולדס. על יד בנט. או לשנות את ה... הנה הזריקה ל3 והכדור הזה נכנס! זיו עכשיו. מכבי תל אביב ביתרון 42-40. והנה היתרון של מכבי תל אביב עם המומנטום. זה פואטמן, נראה מאוד הוא יכניס כדי להיות יותר פיזי, אבל זה היה ברור מהשנייה הראשונה של המחצית הזאת. 8 שניות להתקפה. אולי תופעה שם של סופקין. זה לא שננלי עמד לעבור פה שחקן שלו בכדרור, אבל וורקמן הגיע בזמן, וכמו שאמרתי קודם, ננלי עם יד בפנים, זה מוריד לו כמעט 20% מהאקליה. גרשון, נותן לעצמו את הזריקה, וקולע אותה ל3. וגם בסל הזה, תן את הקרדיט לווילי וורקמן שלא נגע בכדור בכלל, אם נראה את זה אחר כך עוד פעם למצב של זריקה, ורנולדס היה צריך ללחוץ אותו, כי השעון עבד לטובתו. קצת של 3 שניות בין השעונים, עוד ניסיון אחד, יש נקודות לרנולדס וגם עבירה. מול החבר'ה האלה של ירושלים, הוא כאילו משחק במגרש ריק. לגמרי, אני אומר לך, זה בעיניי אוטלו אנטר של העונה הראשונה של מכבי, שלו במכבי, הוא משופר. דקה אחת כבר מאחורינו, קצת יותר. אדם סומה צריך להביא את הכדור שלו, זה נוחת בידיים של ריינולדס. ננלי. פוגע מצוין, ג'יימס ננלי, קטלני. פטריק. מצוין, 2 נקודות. כבר אכל פעם אחת את ג'יילן ריינולדס, אז שיבוא שחקן של מכבי לעזור. הגבוהים שלה לא מסכנים את מכבי בכלל. ריינולדס. שוט פנטסטי. ריינולדס היום נותן הצגה. זיו, מרחוק, קולע. סל גדול שלי, תחזיר. כן, התפקיד שלו זה לרווח עכשיו. 4 שניות, 3, מרחוק, מדויק, איפתח זיו, אולי גומר את הסיפור עכשיו.
מכבי צריך למצוא את המקום של הגבוהים בתוך גבי, שזה הבאת אותם, זה הבסיס של כל קבוצת כדורסל, אורן יודע את זה מצוין, הוא צריך למצוא את המקום ואת האיזון איתם. כמו שהיא עכשיו, היא קבוצה לא מאוזנת. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.